תארו לעצמכם עולם שבו אנו אוכלים המבורגר מבלי להרוג את הפרה ומכינים מספר רב של שניצלים מתרנגולת אחת בלבד. בעולם כזה לא יהיה סבל מיותר לבעלי החיים ונוכל לצמצם נזקים סביבתיים רבים. ייצור בשר, המשמעות שלו היא פגיעה הרבה יותר קשה באקוסיסטמות טבעיות, כי על כל קילו בשר שאנחנו רוצים לייצר, השטח שאנחנו צריכים לנקות מיערות ומאקוסיסטמות טבעיות הוא לפחות פי 30, אם לא יותר, מהשטח שצריך לייצר לצורך גידול של צמחים. למרות גל של טבעונות שפוקד אותנו, צריכת הבשר העולמית הולכת וגדלה. על כן, פיתוחים מדעיים חדשים בעשור האחרון הביאו את המדענים ליצירת בשר מתרבית של תא שנלקח מחיה. במילים מדעיות, בשר מתורבת. בשר מתורבת זה בשר, כמו כל בשר, זה לא תחליף צמחי, זה בשר אחד לאחד, שדרך הייצור שלו היא שונה לחלוטין מדרך הייצור של הבשר שאנחנו מכירים כיום, משום שהוא לא כרוך בגידול והתעללות בבעלי חיים, אלא מייצרים אותו בתרבית תאים. זה נעשה על ידי זה שלוקחים איזשהו תא מבעל החיים, נותנים לו להתרבות, והתא הזה בסופו של דבר הופך לרקמת השריר, שאותה אנחנו מכירים כבשר. המדען ההולנדי מרק פוסט הצליח ליצור כבר ב-2013 המבורגר מתרבית של פרה. בעקבות ההצלחה פורצת הדרך, העמותה הישראלית לחקלאות מודרנית החלה לפני כשנתיים מחקר הבודק את האפשרות ליצירת שניצל באופן מסחרי מתרבית של תרנגולת. אנחנו רוצים בשר שיהיה כבד, להוציא תאי כבד. אם אנחנו רוצים סטייק עסיסי שמושתת על תאי שריר, פשוט צריך לדעת לקחת את התאים הנכונים. כאשר הטכנולוגיה תתפתח, ואין לי ספק שהיא תתפתח, אפשר יהיה לעשות מניפולציות אינסופיות. אני לא יודע מה זה בשר מתורבת, זה דבר שהוא קורה במעבדות. אני לא יודע מה האינטרנים, זאת אומרת, איזה ממשקי אנרגיה יש שם, אני לא יודע גם מה הוא פולט, אני לא יודע לזה כלום. הפתרון לבעיות האקולוגיות של משק החי, זה צמצום של משק החי ואכילה של מגוון מהצומח. השאיפה להפוך את תושבי העולם לצמחונים, לטובת הסביבה, אינה ריאלית כרגע. תרבות הצריכה וכוחם של תאגידי הבשר חזקים ממוסר, מזכויות בעלי חיים ואפילו מבריאות הציבור. העובדות מצביעות על צריכת בשר עולמית הולכת וגדלה, ואיתה גידול באוכלוסיית כדור הארץ. נתונים של האום מצביעים כי משק החי אחראי לכ-18% מפליטת גזי החממה, יותר מכלי רכב. בנוסף, כ-80% מהיערות שנקרטים בעולם משמשים לשטחי מרעה. למרות כל זאת, מקבלי ההחלטות בוועידת האקלים האחרונה בפריז נמנעו מלעסוק בנושא. בוועידת פריז התמקדו בנושא של מעבר מדלקים פוסיליים, מנפט, פחם וגז, למעבר לאנרגיות מתחדשות. ונמנעו מלדבר על נושא כמו משק החי. רצו בוועידת פריז לקבל את התמיכה הציבורית הרחבה ביותר. ולכן העדיפו להתעסק בחשמל של האנשים, ובאיך הרכבים שלהם מונעים, שזה לא אכפת לאנשים, מאשר להתעסק בצלחות של אנשים. לא רק בוועידת האקלים בפריז נמנעו מלהביא לתודעת הציבור את ממדי ההרס שגורם משק החי. קשר השתיקה קיים גם בקרב ארגוני הסביבה בארץ ובעולם. כבני אדם, לכולנו יש אינטרס לחיות את החיים שלנו הכי טוב, גם אם אנחנו פעילי סביבה. אם תשאלי כמעט כל פעיל בגרינפיס, על אחת כמה וכמה אם תטפסי יותר גבוה, יגיד לך שכן, ברור שתעשיות הבשר זה אחד הגורמים הכי מזהמים שיש. בשר מתורבת הוא לא קשור אלינו. זה איזשהו משהו טכנולוגי, שאם הוא ייכנס לשוק ואנשים במקום לצרוך בשר יצרכו את זה, אז אוקיי, אז אנשים לא יצרכו בשר מתעשיית משק החי, אלא יצרכו בשר משם. אנחנו מתמקדים בזה שצריך מהחי לעבור יותר לצומח. להבנתי, הסיבה שהם שומרים על זכות השתיקה בעניין הזה, זה פשוט כי הם לא רוצים לעלות על, לדרוך על יבלות של כל מיני כאלה שנותנים להם כסף, אלה גופים שמממנים אותם. ואם אנחנו לא הופכים כולנו לצמחונים וטבעוניים,
אני מאמין שהפתרון, לפחות כרגע, מה שנראה כפתרון סביר, זה הפתרון של בשר מתורבת. בבוא היום, בשר מתורבת יאפשר אכילת מוצרים מן החי, מבלי להפוך לטבעוניים, מבלי להרוג את החיות, לאכול אותם מבלי לפגוע בהם, או אם תרצו, ללכת עם ולהרגיש בלי.